תודה. אנחנו עכשיו פותחים במהדורה המרכזית. הערב במהדורה המרכזית, האם ישראל בדרך לבחירות? אין הסכמה על התקציב, הממשלה מתפקדת כאילו יש בתוכה אופוזיציה. יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר יהיה איתנו מיד בהמשך. הקורונה, משרד הבריאות מדווח על 1,700 נדבקים חדשים מחצות. איך קוטעים את שרשרות ההדבקה? הקבינט דן באפשרות של סגר. בלבנון, מספר ההרוגים מהפיצוץ בבירה מתעדכן כל הזמן וחצה את 100 ההרוגים ו-4,000 פצועים נכון לשעה זו. ג'ונתן אלחורי, יליד לבנון ובן לקצין צדל, יהיה איתנו בהמשך. מי עומד מאחורי הקמפיין כנגד ראש הממשלה בעניין הצוללות? בדיקת ערוץ 20 מגלה שהארגון ששמו אחריות לאומית הוקם בידי מקורביו של אהוד ברק, וביניהם אחיינית שלו ושניים מיועציו הקרובים. הארגון, כך נחשף, קיבל אף תרומה מהמיליארדר הפדופיל ג'פרי אפשטיין. המהדורה המרכזית, אנחנו מתחילים ופותחים בענייני הקורונה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב, שרה. בוא ניתן תמונת מצב להתפשטות הקורונה נכון להיום, נכון לערב זה. כן, אנחנו רואים גם נכון לשבע בערב פרסומים משרד הבריאות של הנתונים, אנחנו מגיעים קרוב ל-1,070 חולים חדשים ביממה מאז חצות. ככל הנראה אנחנו נראה גם אחר את המספרים דומים, כאשר אנחנו עומדים בימים האחרונים על כ-1,800 מקרים חדשים של נשאי קורונה חדשים. התחלואה הקשה, התחלואה הקשה עולה בצורה שהיא לא אקספוננציאלית, מאוד מאוד קבועה ויציבה, וגם התמותה אומנם היא יותר משמעותית יותר בימים האחרונים. אנחנו רואים עלייה במספר הנפטרים, כאשר אנחנו עדיין זוכרים את הערכות של האוניברסיטה העברית, שדי הוכיחו את עצמם, שמדברות על כך שעד סוף החודש, סוף אוגוסט, נגיע ל-800 נספים במגפה הזאת. שזה באמת מספר מחריד, ונדמה לי שהציבור הישראלי לא תופס מספיק באיזשהו מקום. הציבור הישראלי לא פוחד מהקורונה, לא מרגיש שיש כאן סיפור מאוד מאוד גדול. אני צודקת? אני חושב שהאשמה של המציאות הזאת היא בעיקר בנו, בכלי התקשורת, שלא מעבירים מספיק את הפנים ואת השמות ואת האירועים עצמם, אלא בעיקר מתמודדים בקורונה המגפה הכלכלית, בקורונה המגפה המחאתית אולי, או הפוליטית, ופחות מתמקדים בנושאים של היבטי הבריאות. אני חושב שזה לא בכדי, אני חושב שיש משמעויות שגם בתקשורת אולי קצת רואים אותם ככה, על הכלכלה, על הפרסמות, ולכן מעדיפים להראות עד כמה הקורונה היא משבר כלכלי. אגב, אתה כתב בריאות מתקשה להשיג שמות של אנשים, להשיג תמונות, משפחות? בכלל לא, זה פשוט כבר לא מעניין. כאילו, אני מדבר ככלי התקשורת בכלל, אנחנו כמעט ולא מדברים על השמות ועל הפנים. אנחנו כן נחשפים, גם ברמה האישית, יותר ויותר נחשפים למקרים של קורונה, של תחלואה. רואים חברים שחולים בזה, שומעים תגובות, האינטרס מי שיותר ויותר, גם הצופים לחלוטין. יותר ויותר נחשפים לתחלואה הזאת, אבל היא לא באה לידי ביטוי בכלי התקשורת. בכלי התקשורת אנחנו יותר עוסקים במחאות, בבלפור, במשבר הכלכלי, לא משנה מה, העיקר הפרנסה. כן. ונדמה לי גם שכן, אני חושב שזו ביקורת שאת משמיעה, ואנחנו צריכים להשמיע, המחלה עצמה, גם אתמול אני מסתובב בבית החולים הדסה, במחלקת הקורונה, המחלה עצמה היא איומה, התחלואה היא קשה, ההשפעות של הקורונה גם על העתיד. ההדבקה מהירה, כמו שאתה אומר, ההשפעות לטווח רחוק נמשכות להרבה מאוד זמן, וצריך לקחת את זה מאוד מאוד ברצינות. קבינט קורונה התכנס היום, האם יש כוונה אפילו להגיע לסגר? אני קצת מבולבל מהקולות שיוצאים מקבינט הקורונה. מצד אחד פרויקטור הקורונה רוני גמזו מחפש כיצד להקל בחוזה שהוא הבטיח, אני אקל עליכם על הציבור, ואתם בתמורה תשמעו לי. בפועל אנחנו רואים שמגיעים ראש הממשלה ושרי הבריאות ושרי הקבינט, שמחפשים איך להגביר את ההגבלות, או יותר להקשות על האפשרות של ההדבקה, וצריך גם להבין מה עומד מאחורי זה. בעצם, גם אם הצלחנו להשטיח את העקומה, אנחנו מגיעים למצב שבו העקומה נשארת יציבה, כ-2,000 מקרים חדשים ביום, עדיין מדובר בכמות גבוהה מאוד של מקרים. נכון שמספר החולים לא עולה בצורה קטסטרופלית, ל-2,000, 2,500, 3,000 מקרים ביום, אבל המטרה היא להגיע למצב שלא יהיו יותר מ-400 חולים חדשים ביום. כאשר נגיע למצב שלא יהיו יותר מ-400 חולים חדשים ביום, נוכל לפתוח את השמיים, נוכל להגיע מדינה ירוקה, נוכל
לפתוח שנת הלימודים כמו שצריך. כן. ובינתיים, כל עוד זה לא קורה, אנחנו במצב קשה, ולכן ההתלבטות בעצם, שרה, היא סוף אוגוסט, המון אנשים בחופש, מערכת החינוך בחופש, כבר הנה את החופש של בית ספר הגדול, את הקייטנות, בית ספר של החופש הגדול, כך שאולי עכשיו זה הזמן הנכון ביותר להגביר את ההגבלות על האוכלוסייה כדי לצמצם את העלייה בתחלואה, כך שהיא לא תהיה 2,000, כמו בימים האחרונים ובתקופה האחרונה, אלא תרד לסביבות 400 חדשים. היום ט"ו באב, זוגות רבים מתחתנים במתכונת מצומצמת של 20 איש בלבד, לפעמים זה אפילו לא כל המשפחה המצומצמת, מצד אחד, ומצד שני ערב ערב הפגנות המוניות. האם זה נמצא על שולחן קבינט קורונה? איך מאזנים בין ההוראות האלה שנראות לא הגיוניות בפער שלהם? אז בואי נקשה לך יותר. במסעדה מותר היום לשבת 100 סועדים. באולם אירועים אסור יותר מ-20 סועדים. מה קורה באולמות אירועים? כבר ראיתי אולמות אירועים בירושלים, שפשוט משנים את ברישוי עסק את הייעוד שלהם מאולם אירועים, הופכים את המקום למסעדה, ואז אפשר לעשות חתונות עד 100 איש. אנחנו רואים יותר ויותר מקומות שמתחכמים, וזה בגלל שאין קריטריונים אחידים, בגלל שאולי קבוצות כוח כאלו ואחרות פוליטיות הצליחו להשיג את ההישגים שלהם ולקבל יותר מסועדים, כי פחות מ-100 סועדים במסעדה לדוגמה, זה פשוט לא כלכלי. וגם ההפגנות, באותה המידה אנחנו רואים את ההפגנות, כיצד בבלפור אפשר לא להפגין, עשרות אלפים יכולים להפגין, או אלפים, ואין לכך כל משמעות. כן, אנחנו שומעים גם מכחול לבן, מהגזרה של כחול לבן, שאומרים כל הזמן, לא נגביל את ההפגנות, זו זכות יסוד דמוקרטית לעשות, ולכן לא נגביל אותם. אני תראה את מי שגם לזה יצטרכו למצוא מענה, אבל כרגע כן. זה לא הדברים שעומדים על השולחן. יאיר קראוס, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. אנחנו עכשיו לעניינים הפוליטיים, נדמה שהממשלה הזו מתפקדת כאילו יש בתוכה אופוזיציה, השאלה כמה זמן הם יחזיקו מעמד, איתנו הלל ביטון רוזן, הכתב הפוליטי שלנו. טוב, גם תמונות שעולות היום בכנסת, הרבה מאוד מאבקים יצריים קשים, ואפילו דיבורים על הליכה לבחירות. כן, אז מה שהיה מתחת לפני השטח, ממש צף כעת, היום אנחנו ראינו במליאת הכנסת באופן ברור את נתניהו, סוג של משיק את קמפיין הבחירות שלו והיריב, כפי שמסתמן העומד מולו, יאיר לפיד, שכיושב ראש אופוזיציה היה לו מאוד חשוב להצטייר כאחד שלא חושש להתעמת מול נתניהו. אם אפשר לקרוא לזה עימות ראשון, היה לא מוצלח. זה היה עימות לא מוצלח, כי יאיר לפיד אמר, אם תהיה לי התקלות עם איראן, הבן אדם הראשון שאני אתקשר עליו יהיה אתה, מר נתניהו. קצת שם אותו במקום מביך. ואז ראש הממשלה, בנימין נתניהו, באמת בחר לעלות לאחר סוג של מתקפה מצד לפיד, ולמעשה אמר לו, אבי, זכרו לברכה, בן ציון נתניהו, לימד אותי שהדבר החשוב ביותר לראש הממשלה הוא השכלה. והדבר הזה, אנחנו גם, יש את הקטע, בואו נצפה בו. נראה, הנה, רעיון של יערה זרד. כדי לשמוע מה דעתך. אם אני אהיה ראש ממשלה ותהיה בעיה באיראן, אתה יודע למי אני אתקשר? מעטים כל כך סיקור רחב כל כך. ועל איזה דברים איומים, איזה דברים איומים שאותם הם מסתירים, הדברים האלה הם המיצגים המיניים. איפה כל ארגוני אנשים? איפה זכויות האדם, אבירי ההוגנות? אני מנסה לדמיין מה היה קורה אם היו אומרים את זה על אחת מבנות הזוג של מנהיגי השמאל, או האנשים שהדמויות שהשמאל מעריך ומעריץ. הרי הייתה כמה שאגה של מחאות. את שמעת משהו? שמעת ממישהו משהו? אומרים, לא, אלה אנשים נורמטיביים, אנשים הולכים עם מנופחים, אני כבר לא רוצה לפרט. כמה מהיוצאים שלי אמרו, תביא את הסרטון שיראו, תביא תמונה גדולה. אמרתי, עד כאן, הביזוי הוא כל כך גדול. חציית הקווים האדומים היא כל כך חריפה, שמדהים אותי, שלא שמעתי גם בדיון הזה. אחרי שהעליתי את הדברים, אף אחד לא קם. אני יכול להגיד אפילו בקהל של מצייצים כאלה כמו שיש כאן, אף אחד אפילו לא צייץ. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה. טוב, אני תוך כדי רוצה, אפרופו דבריו של ראש הממשלה, ציוץ בעיניי הזוי של אחד ממובילי המחאה הזאת היום, אלדד יניב, שאומר, אם נדמה לכם, אתם הימנים, שתשתלטו על תל אביב ותהפכו אותה ליהודה, אז נפלתם על הראש, את השנאה שאתם מייבאים מישראל לתל אביב, תשאירו בחדר הזבל מחוץ לדלת. זה פשוט מדהים איך הם משתמשים
בטרמינולוגיה של שנאה, כדי להאשים את נתניהו בהסתה ובשנאה. אז אני מזמין את אותו אלדד יניב להגיע ממש כעת לבניין עיריית תל אביב, ולראות את הבניין מואר בדגל מדינת האויב לבנון. אז אפרופו שנאה, שיסתכל על העיר בה הוא חי לפני שהוא מטיף מוסר לאחרים, אבל ללא ספק, אלדד יניב אחד ממובילי עמותת חוזה חדש, הידועה לשמצה בשמה קריים מיניסטר, באמת אותה עמותה שממנה יצאו אנשים שקוראים לרצוח את בנו של ראש הממשלה וקוראים לו בשמות שהיו שמורים לצוררים מההיסטוריה היהודית, עדיף באמת שיתבונן אל עצמו. לסיכום העניין הפוליטי, אנחנו נלחמים אל מול אויב מבחוץ, הקורונה, כן. אבל נדמה שבתוך הכנסת נלחמים באמת, אחד בשני. נחזור שוב פעם באמת לענייני בחירות. שוחחנו עם מקורביו של בנט, שטוען שהוא עוסק אך ורק בענייני הקורונה. כמובן שגם יאיר לפיד טוען שמה שמעניין אותו זה ענייני הקורונה, וכמובן נתניהו שגם היום טען שהוא נלחם בקורונה, ובזמן מלחמה צריך אחדות. שלושתם הקורונה כפדיון. לא מדייקים, שלושתם מתעסקים בפתיחת קמפיין בחירות חדש, וכפי שגורמים בכירים בליכוד אומרים, ככל הנראה, וגם כמו ששר האוצר אמר אתמול בראיון לחדשות 20, מדינת ישראל לפני מערכת בחירות חדשה. בהמשך יהיה איתנו מיקי זוהר, נראה מה הוא אומר בעניין הזה, וגם אתה נשאר כאן עם בדיקה מאוד מעניינת של ערוץ 20, מי עומד מאחורי הקמפיין כנגד נתניהו. תעשו את עצמכם מופתעים, קשור לאהוד ברק. אבל אנחנו לענייני כלכלה עכשיו, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, ערב טוב. ערב טוב. אז אנחנו בענייני המשבר הכלכלי, אפרופו הקורונה, ויש לנו חדשות טובות לצד חדשות פחות טובות. כן, החדשות הטובות הן זינוק במחירות של מזון ומשקנתאות, של מזון ומשקאות, בשיעור של 11%. צריך להגיד גם זינוק בשיעור של 9% מתחילת השנה. זה נתון של צריכה פרטית, זה נתון מעודד. אם זאת צריך לזכור לעומת שעם ישראל נמצא פה. 11% לעומת אם זאת צריך לזכור. כן, תמשיך. כן, צריך לזכור גם שעם ישראל נמצא פה בארץ, עם ישראל לא טס לחול, אז זה שיש גידול במזון ובמשכנתאות, זה גם חלק מהעובדה שכולנו פה ואנחנו לא טסים ולא נמצאים בחול. החדשות הפחות טובות, אגב, זה גידול בגירעון של 7.2%, שזה, צריך להגיד, אף אחד לא חשב שהגירעון לא יגדל ולא יגיע לרמות האלה, צריך לקוות שהוא לא יגיע לרמות שאנחנו לא צופים להם. אבל אולי מילה אחת טובה לממשלה, כי אנחנו מעבירים על הממשלה הרבה ביקורת על זה שתוכנית התמיכות לא עובדת והכספים לא עוברים לעסקים ולעצמאים והכל. אז אנחנו מבינים היום שכבר 57 מיליארד שקלים עברו בתוכנית הסיוע לאזרחים ולעצמאים. מדובר פה על 42% מסך תוכנית התמיכות נכון להיום. אלה חדשות טובות, וצריך להגיד מילה טובה, הכסף כבר עובר, זה זורם, ונקווה שגם ימשיך ככה. כן, האזרחים מרגישים שהם במשבר, במצוקה, אין כסף, אבל מתברר שחוץ ממה שהממשלה מעבירה, יש כמעט 7 מיליארד שקלים בבנקים ששייכים לציבור. נכון. הר הכסף, כמו שקוראים לאותם חשבונות רדומים בבנקים, צומחים, הם צמחו מ-5 מיליארד ל-6.8 מיליארד החודש. חשבונות רדומים זה חשבונות שיכולים להיות שייכים לאנשים נפטרים, זאת אומרת לאלה שירשו אותם. זה יכול להיות חשבונות של כולנו, שלך, שרה, שלי, של כולנו. הרוב שלי, אגב. חשבונות ישנים ששכחנו מהם. מה זה? הרוב שלי. הרוב שלך, אבל אולי 1.8 מיליארד של הציבור. יש דרך להגיע לכספים האלה, צריך להגיד את זה, להיכנס באינטרנט להר הכסף 2, אתר שנקרא הר הכסף 2, אפשר לבדוק שם אם יש כספים ששייכים לכם. עכשיו צריך להגיד, 6.8 מיליארד שקלים, זה כמעט, זה לא כמעט, זה ההיקף של תוכנית מענקים לאזרחים שעכשיו הייתה בשיעור, כן, של, כן, בסכום של 6.7 מיליארד שקלים. אז זה בהחלט כסף, הרבה מאוד כסף, ואולי אני אגיד בהערה קטנה, שימו לב כשאתם מחפשים הר הכסף 2, יש הרבה מאוד חברות שמנסות
לפעמים על גבול החוקי להרוויח מכם כסף, הם מתחזים להר הכסף. השירות הזה ניתן על ידי המדינה בחינם, כך שאם מישהו מבקש מכם כסף כדי להגיד לכם את המידע, סימן שהוא מנסה לעשות עליכם קופה. בוא נדבר על... ואולי עוד מילה אחת, שרה. כן. אולי עוד מילה אחת, ב-2016 כשפרסמו את הר הכסף, זה היה על 9 מיליארד שקלים. ברגע שהממשלה פתחה באיזשהו קמפיין פרסומי, זה ירד ל-5 מיליארד. זאת אומרת, 4 מיליארד שקלים נמצאו על ידי האזרחים, בהחלט שווה. קדימה, אנחנו נעשה את הקמפיין שלנו כאן בעניין הזה. יש גם, אנחנו נדבר עוד מעט על הפיצוץ הקשה מאוד בלבנון, אבל יש לזה גם השלכה למה שקורה כאן בארץ, הדרישה להעביר את בתי הזיקוק מאזור מפרץ חיפה, עם הדוגמה הנוראית שראינו בלבנון. נכון, צריך להגיד שהממשלה יודעת בדיוק מה לעשות, כי משרד ראש הממשלה ביקש לפני מספר שנים מחברת מקינזי להכין דוח עם 3 שאלות, האם צריך לסגור את בתי הזיקוק במפרץ חיפה, האם צריך להעביר אותם למקום אחר או לתת להם לעבוד כמו שהם. התוצאות של מקינזי, שהיא חברה בינלאומית עם מוניטין שלא ניתן, אין ספק לגבי המוניטין שלה, התוצאה הייתה מאוד ברורה וחד משמעית, צריך לסגור את בתי הזיקוק במפרץ חיפה, זה נכון כלכלית למדינת ישראל, כולל פיצוי לבעלים של בתי הזיקוק והכל. אם סוגרים את בתי הזיקוק מבחינת הדוח, מה שהם טוענים, וזה נכון, בעקבות הגז הטבעי, בעקבות האנרגיה הירוקה, יש היום פחות ופחות צורך בדלקים מזהמים, ובעצם בתי הזיקוק עוברים לייצר חומרי גלם לפלסטיקה לייצוא. אין צורך שהם יזהמו את אזור מפרץ חיפה לייצוא, ואין צורך שהם ישמשו כנשק אסטרטגי בידי חיזבאללה. כי נסראללה דיבר על זה, הוא דיבר על מפעל אמוניה, הוא דיבר גם על זה לא מעט פעמים. כלכלי לסגור את בזן, שרת הגנת הסביבה מדברת על זה, כדאי להתחיל לפעול בעניין, כן. מה שקרה בלבנון, אולי זה איזשהו איתות לנו בעניין הזה. בהחלט, תודה רבה, ארז צדוק. כן, תודה. אנחנו לעניינים המשפטיים פוליטיים, הצעת חוק פסקת ההתגברות של חברת הכנסת איילת שקד, לשעבר שרת המשפטים, נדחתה היום במליאת הכנסת בקריאה טרומית, 71 חברי כנסת הצביעו נגד ההצעה, בליכוד נעדרו מההצבעה, ביהדות התורה, בש"ס ובכחול לבן התנגדו, עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, שלום. זאת הייתה פעולה שנועדה לכישלון כדי בעצם לחשוף את הקואליציה הימנית הזו, נכון? כן, זה ברור, תראו, הנושא של פסקת ההתגברות עלה לא מעט פעמים, יש לזה תמיכה מוחלטת בימין, אלא שברגע שהתקבלה החלטה ללכת לממשלת אחדות ולא להגיע לסיבוב רביעי, כשניסנקורן שר המשפטים, היה ברור לכולם, אגב, גם לימינה, שזה מחסל את האפשרות להעביר בממשלה הזאת כל רפורמה במערכת המשפט. ולכן, אגב, שכולם יודעים שצריכים פסקת התגברות, והמצב הקיים שבו בגץ מבטל חוקים, אגב, בלי שהוא סמך לכך בשום חוק אי פעם, אלא נכנס לוואקום ונטל את הסמכות לעצמו, צריך פסקת התגברות, יש מחלוקת איך, פה אחד, באיזה רוב ובאיזה רוב זה יבוטל. אני יכול לומר לך, שאם לוקחים את כל חברי הכנסת של ימינה ושל הליכוד ושל המפלגות החרדיות ומקיימים דיון בעד ונגד, בלי קשר לקואליציה ולמה שזה, למשבר, כולם בעד. ודאי. ולכן, במצב שנוצר, זה פשוט מה שנקרא היה מהלך סרק, שנועד להביך את אותם אנשי ימין שהם בעד. אולי גם תשדירי בחירות, אולי גם זה יעזור לימינה ותשדירי הבחירות, אבל צריך לומר, כי בכל זאת תפקידנו לומר את זה, באופן מהותי, המצב הקיים לא יכול להימשך, ולצערי כל פעם, עכשיו, כך מה, לא מנה את זה. עכשיו, מה היה קורה לו אותם... לו זה לא היה מוביל למשבר קואליציוני ולא הייתה ממשלת אחדות? לא, אז תגיד את זה. כלומר, שאנשים יבינו מדוע בעצם ביהדות התורה התנגדו ו... טוב, פה נמצא גם הפרשן הפוליטי, אבל ממה שברור לכולם, שהחבל יכול להיקרא ברגע אחד ולהוביל את כולם לבחירות. ראינו את זה כבר בחוק שעלה בנושא טיפולי המרה וכו'. זה היה ברור שזה קו אדום של כחול לבן. זה היה ברור לכולם, ולכן אני אומר עוד פעם. אני מקווה, שוב, שתימצא הקואליציה של ימין שתוביל את פסקת ההתגברות. אגב, יחד עם שינויים הכרחיים אחרים, שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, ואנחנו יודעים, יש עוד כל מיני דברים יש לך רשימה ארוכה. לא, שהם יוצרים עד היום בעצם את מה שקרוי שלטון בגץ. צריך לעשות סדר בעניין הזה.
תודה רבה, תודה רבה לך בעניין הזה. אנחנו להפסקת פרסומות ממש קצרה, מיד חוזרים. עכשיו להרס האדיר בלבנון מהפיצוץ בביירות. לפי הדיווחים, הסיבה לאסון היא שריפה שפרצה במחסן בנמל שבו הוכסנו חומרים דליקים. לפחות 100 אנשים נהרגו, כ-4,000 נפצעו. ברחבי העיר מראות קשים של לכודים בהריסות ובניינים שנהרסו. איתנו ג'ונתן אלחורי, פעיל בדיפלומטיה ציבורית ובן לקצין צדה לשעבר. שלום. שלום שרה. יליד לבנון, נכון? כן. אז ראשית התחושות שלך כשרואים את התמונות שם. התחושות הן תחושות איומות. המראות שראינו בעצם בסרטונים שפורסמו ברחבי הרשת החברתית היו פשוט שוברות לב. אני זוכר שהייתי פשוט בשוק טוטלי למשך כמה שעות כשהתחלתי לראות את הסרטונים שמגיעים משם, וזה היה פשוט בלתי נתפס. עד עכשיו אנחנו לא תופסים את עוצמת ההרס והחורבן שזה יצר בעצם. זה ה-11 בספטמבר של לבנון. כן, מה התחושות שעוברות ברשתות החברתיות חוץ מההלם בעצם ממימדי ההרס וההרוגים והפצועים? אגב, ככל הנראה המספר הזה 100 הוא לא סופי. ככה זה נראה. כרגע כוחות הביטחון בלבנון עדיין מנסים לחלץ מתחת להריסות אנשים שעוד נמצאים שם. יש עוד יותר מ-100 איש בעצם שעדיין לא יודעים איפה הם נמצאים ואיפה הם ממוקמים. מעל ל-4,000 פצועים. לבנון לא הכירה מספרים בסדר גודל כזה מימיה. ומאחוריך אתה נמצא עכשיו בכיכר רבין בתל אביב. מאחוריך עיריית תל אביב החליטה להאיר את המבנה בדגל לבנון. מה אתה חושב על זה? תראי, התחושות שלי די חלוקות בסוגיה הזאת. אני זוכר שבמאי האחרון ביקשנו מעיריית תל אביב שהאירו את בניין העירייה לזכר נופלי צדל ולזכר בעצם המשפחות שנמצאות כאן בארץ, שלחמו כתף אל כתף במשך 20 שנה, והעירייה סירבה לעשות את זה. מצד אחד, אני מאוד שמח על כך שעיריית תל אביב באיזשהו אופן מעלה על נס את הסוג של הרצון באמת שיהיה פה שותפות בין שני עמים, שהם לא נלחמים אחד עם השני. אנחנו נלחמים כן. פה בישראל נגד ארגון טרור ולא נגד העם הלבנוני. אבל אמרת שזאת צביעות. אבל מצד שני, אני לא יכול שלא קצת לעלות. נכון? אתה שומע אותי? סליחה? אני אומרת, אמרת שזו צביעות, נכון? אתה מרגיש שזה צביעות, למה? כי אני מרגיש שבאיזשהו מקום עדיין סיפור צדה לא עלה על נס. עדיין השותפות שערכה בעצם יותר מ-20 שנה של אנשים שבאמת חיפשו לעשות שלום בין שתי המדינות, ושנפלו יותר מ-650 חללים בצדה למען אותה שותפות ולמען השלום. ובאיזשהו אופן הסיפור שלהם עדיין לא הונצח, וזה באיזשהו מקום קצת הפריע לראות שפתאום כשקורית טרגדיה בלבנון, ונכון, זה טוב להראות סולידריות, ואנחנו צריכים בעצם לעמוד לצד העם הלבנוני שלא עשה דבר ובעצם רק מחפש לחיות בשלום. אז באמת אני חלוק עדיין בסוגיה הזאת, אבל אני שמח מאוד לראות את הדגל של המדינה שבה נולדתי בעצם, של המולדת, מואר פה בלב תל אביב, בלב ישראל. זה מראה תמונה לעולם שבה אנחנו בעצם לא מחפשים מלחמה, אלא מחפשים באמת שלום וסולידריות. כן, ג'ונתן אלחורי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה שרה, ואנחנו באמת שולחים את התפילות שלנו ללבנון ולעם הלבנוני, ואנחנו מקווים שהם יצליחו לעלות מהשבר שקרה באתמול בלבנון בביירות. בהחלט, תודה רבה. ושלום לעידן לנדה, הוא חוקר ומומחה חיזבאללה במכון למדיניות נגד טרור בבינתחומי הרצליה. ערב טוב. אומר ג'ונתן, יש פה הבדל בין חיזבאללה למדינה, זה לא בדיוק אותו דבר. אז קודם כל, אולי תוכל להסביר לנו, הרי חיזבאללה חלק משמעותי מממשלת לבנון. נכון. נדמה לי שהם 65% מהמושבים בפרלמנט. אז זה קצת יותר לדייק, זה לא שהם עצמם 65%, אלא יותר המחנה שלהם. כן.
הם עצמם יש להם 13 מושבים בפרלמנט עצמו, שזה מיעוט, זה אפילו פחות מעמל שהם היריבים שלהם או המתחרים שלהם בתוך העדה השיעית. הם על ידי כך ששולטים. דווקא יש לי איזשהו סיפור אישי, פגשתי אחרי מלחמת לבנון השנייה בניו יורק, איזו לבנונית נוצריה, והיא דווקא באה ואמרה, איך אתם לא ניצחתם את חיזבאללה, איך לא הסרתם את הכפפות, למה הייתם כאלה עדינים? Mm-hmm. אפילו אם הייתם הורגים יותר מהנוצרים, מהסונים, היינו מקבלים את זה כל עוד הייתם גם מוחקים את חיזבאללה. כלומר, אתה אומר, יש הרבה מאוד כוחות בלבנון שמתנגדים לחיזבאללה, אבל הכוחות האלה מאוד מאוד חלשים ולא מצליחים באמת לשים להם את הגבולות. בואו נדבר רגע על האירוע עצמו בהתמודדות של לבנון. קודם כל, כוחות ההצלה, ישראל הציעה סיוע, גם צרפת, הנשיא מקרון מתכוון להגיע. עד כמה הם בנויים לטפל בכזה שבר גדול? הם די התמודדו עם המלחמות מול ישראל בעבר, כל הקרבות. חיזבאללה עצמו, יש לו מספר בתי חולים בשליטתו, גם ללבנון עצמה. הם כרגע גם כן עם המשבר קורונה עצמו, גם כן מתמודדים, שזה משהו בנוסף למשבר הזה. הם יכולים להיערך לזה, יש להם מספר בתי, שדות תעופה, סליחה, שהם יכולים להשתמש בהם להביא סיוע, אם זה בצפון ליד טריפולי או יותר בכיוון הבאקה. עכשיו אמרתי בתחילה שהדיווחים מדווחים על איזשהו מחסן עם חומרים מסוכנים שהתפוצץ, אבל גם בישראל, ואני מניחה שגם שם עושים איזשהו קשר בין ישראל ללבנון, מה שם אומרים? בהתחלה ניסו איזה כמה אנשים להגיד, לייחס את זה, להגיד שהם ראו איזה משהו אף וזה. אין בזה שום אמת, ישראל לא הייתה מגיבה בכזאת לגבי שום דבר. זה מזכיר מעט את הסיפור עם סאלח שחאדה, ב-2004 או 2003, אני זוכר נכון, שהשתמשו בפצצה של טון על הבית שלו, היה נזק אגבי של איזה 10 ילדים שנהרגו, ובגלל זה גם השתמשו בפצצה הרבה יותר קטנה כדי להוריד את כינוס חמאס, שהיה אפשרי להוריד את כולם אז באותה עת. אז עוד פעם, צה"ל, מדינת ישראל לא עושים כאלה דברים, זה לא, אין שום הצדקה לדבר כזה. כן, אז השאלה אם שם, ברשתות החברתיות, בכלי התקשורת עוד די, ממשיכים, נגיד, ירדו מזה די מהר. ירדו מזה לגמרי, הם די מבינים שזה היה אירוע פנימי, שזה רשלנות נפשעת ברמה של מחדל. כן, שהוא לא, שאולי דרך גם תעורר אותנו, כמו שאמרנו, על בתי הזיקוק במפרץ חיפה. לסיום, מה אתה רואה שיהיו השלכות ארוכות הטווח על לבנון, שגם ככה התמודדה עם משבר כלכלי, לא פשוט שגם עורר שם גלי מחאה? היא עדיין מתמודדת עם משבר כלכלי, במיוחד שבירות היא המרכז העסקי, זה הולך להחזיר אותם הרבה זמן אחורה. כן יהיה לזה השלכות מבחינת חיזבאללה, אנחנו עוד לא יודעים להגיד בדיוק לאיזה כיוון הם ילכו, האם הם יותר יסתגרו על מנת לתרקן את התדמית שלהם. או שזה יעסיק אותם קצת לפחות לשקם את העם שלהם. או שהם עלולים לראות את זה גם כאיזשהו איום יותר קיומי עליהם, ואז להסיט את הדעת הקהל לכיוון ישראל. עידן לנדה הוא חוקר ומומחה חיזבאללה במכון למדיניות נגד טרור בבינתחומי. הרצליה, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום כי אנחנו מיד חוזרים. ועכשיו לבדיקה של ערוץ 20, מי עומד מאחורי הקמפיין כנגד ראש הממשלה בעניין הצוללות? הארגון ששמו אחריות לאומית הוקם בידי מקורביו של אהוד ברק, ביניהם אחיינית שלו, שניים מיועציו הקרובים. הארגון כך נחשף גם קיבל תרומה מהמיליארדר הפדופיל ג'פרי אפשטיין. הלל ביטון רוזן עם הפרטים. באמצע חודש יולי האחרון פורסמה בכלי תקשורת מרכזיים בישראל מודעה עליה חתומים אלפי מפקדים וקצינים בכירים הדורשים להקים ועדת חקירה ממלכתית לחקירת המעורבים בפרשת הצוללות. מובילי הקמפיין מתגאים כי בין החותמים על העצומה נמנים שלושה רמטכ"לים לשעבר, אהוד ברק, בוגי יעלון ודן חלוץ, כמו 32 קצינים בדרגת אלוף במילואים ועוד מאות קצינים בכירים במערכת הביטחון בדרגות שונות. אחריות לאומית היא חברה לתועלת הציבור שהוקמה בשנת 2017 על ידי מקורביו של אהוד ברק במטרה לשמש תשתית לחזרתו של ברק לפוליטיקה. בין מייסדי הארגון ניתן למצוא את אושי אלמליח, בעבר יועצו הפוליטי של ברק, טל ברוג, אחייניתו של ברק, איתי וינטרשטיין, שהיה גם בעבר יועצו של ברק.
מבדיקת הדוחות הכספיים עולה כי כ-80% מהכנסות העמותה מגיעות מחול, כתרומות שמתקבלות במטבע חוץ. המודעה שפרסמה לגיוס המונים לאותה עמותה נחתמת בפנייה אישית לראש הממשלה נתניהו, תוך רמיזה כי הוא אשם בפרשת הצוללות. בדף הקמפיין לגיוס התרומות מתנוסס לו דגל ישראל, ומהצד השני, בו היינו מצפים לראות את הלוגו של העמותה, נמצא לו אחר מאשר הלוגו של צה"ל, משל היה הקמפיין פרויקט רשמי בו לוקח הצבא חלק. האם השימוש בקציני צה"ל וצמלו בצירוף דגל ישראל נועד להטעות את התורמים? תשפטו אתם. כן, בוא נגיד, זה כבר נהיה קלישה להגיד, תעשו את עצמכם מופתעים, אבל שוב אנחנו רואים שיש כוחות מאוד רציניים שעומדים מאחורי הקמפיינים כנגד ראש הממשלה, כולל תרומות מחוץ לארץ שבעצם נמצאות בתוך הצנרת הזאת. באמת היינו רגילים בהרבה תחקירים על ארגוני שמאל קיצוני, ארגונים שבאמת מטרתם להפיל את ממשלת הימין, לראות עומדים מאחוריהם את הקרן החדשה ועוד כל מיני קרנות זרות כאלה ואחרות. אבל הפעם באמת אנחנו רואים ראש ממשלה לשעבר, פוליטיקאי, שידוע שהוא יריב פוליטי של נתניהו, אבל באמת שמקורבה ומקימים עמותה שבסופו של דבר מנהלת קמפיין במדיה הדיגיטלית, וכן הפגנות ממומנות בהרבה מאוד כסף, בין היתר מהמיליארדר הפדופיל ג'פרי אפשטיין, זה בהחלט דבר חדש, מפתיע ואף חמור. כן, נגיד מי שיסד את הארגון, אותו ארגון אחריות לאומית, חברה לתועלת הציבור, זה בין השאר יועצו הפוליטי טל ברוג, הושי אלמליח ואחרים, אנשים שעבדו עם ברק במשך הרבה זמן לטובת לטובת הקמפיינים הפוליטיים שלו, והנה מאוד מאוד חשוב להם הנושא של הצוללות. טוב, נעבור מעניין לעניין באותו עניין. ממש ידיעה מלפני כן, מספר אז, דקות. אז פרסום ראשון של העיתונאי בועז גולן בחדשות 0404, הוועדה לתכנון ובנייה בעיריית ראש העין לא אישרה את פיצול הבית בבעלות של ליאת בן ארי, ממלאת מקום פרקליט המדינה ובעלה. המשמעות היא, תכף יוסי ירחיב וידייק יותר, שלמעשה העבירה נותרה בעינה וניתן להגיש כנגד כתב אישום. עורך הדין יוסי פוקס. צריך לחדד ולומר שעל אף הלחצים האדירים שהופעלו בדיפ סטייט ובפרקליטות על ועדה לתכנון ובנייה בראש העין, כדי שיכשירו את עבירת הבנייה בדיעבד, הוועדה לא עשתה זאת, ובאמת כל אדם אחר שהיה מפצל דירה, או כנראה יכול, ייתכן והיו פה עבירות נוספות, היה צפוי לעמוד בפני כתב אישום, וכרגע היא חשופה לכתב אישום, זה תהליך, זה לא קורה מחר בבוקר. אני יכול לומר פה דבר אחד בבירור, ככל ויוגש נגד ליאת בן ארי כתב אישום, היא תצטרך להשעות את עצמה, לא תהיה התובעת בתיק נתניהו, ההשלכות הן דרמטיות מבחינתה לשלילה. שזה די מדהים, זה לכאורה איזה עניין לא מאוד מאוד גדול, אבל זה על אותם דברים שהיא תפסה כאילו את נתניהו. אני אומר להיות חמור מכך. אוקיי. סוג העבירה, אני לא אומר שעבירת בנייה היא עבירה מאוד חמורה, אבל אם לוקחים את זה שהיא עברה עבירת בנייה, בהתחלה היא כחישה וכו', זה בעלי, היא לא יודעת, אחרי זה מצאו שהכל רשום על שם שניהם וכו', סוג העבירות, פרופיל העבירות שהיא חתומה על כתב האישום נגיד נתניהו, על מה מדובר? על מתנות של סיגרים ואלכוהול ועל סיקור באתר וואלה. אני יכול לומר פה בבירור, עבירת בנייה של פיצול דירה היא עבירה יותר חמורה ממה שהיא חתומה עליו. אוקיי, מעניין. תודה רבה לך, יוסי פוקס. אנחנו עכשיו לכנסת. יערה זרד נמצאת שם עם חבר הכנסת מיקי זוהר. יערה. כן, שרה, שלום. אנחנו כאן עם יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר. שלום. שלום וברכה. טוב, שאלת השאלות. הולכים לבחירות? זה נראה ככה. אם לא יימצא פתרון לתקציב המדינה עד ה-25 לשמיני, זה אומר בחירות באופן ודאי, וגם אי אפשר להפוך את ההחלטה הזו. אני מאוד מקווה, נותרו 20 ימים, וזה בינתיים לא נראה שזה הולך לכיוון של הסכמות, לצערי הרב. ציבור הישראלי רואה אתכם, רואה את כחול לבן, רואה אתכם מתעמתים כל הזמן, הליכוד וכחול לבן, ושואל את עצמו, לאן אנחנו הולכים עם הכיוון הזה? אם הולך לבחירות, באמצע משבר כלכלי, באמצע משבר קורונה, תשמע, אכזבה גדולה תהיה בציבור. תראי, אני חושב שהציבור בבית גם חושב כמו ראש הממשלה והליכוד, ולא רוצה בחירות. אבל בסוף,
אנחנו גם חושבים על כלכלת ישראל, וטוב לכלכלת ישראל שיעבור תקציב חד-שנתי ולא תקציב דו-שנתי כפי שרוצים להעביר בכחול לבן. לכן אני מאוד מאוד מקווה שהחברים בכחול לבן יתעשתו, יקבלו את עמדת ראש הממשלה ומשרד האוצר, ונעביר תקציב חד-שנתי, ובכך נוכל למנוע את הבחירות הללו. חבר הכנסת זוהר, יושב ראש הקואליציה, אם אנחנו, אתה יודע, אנחנו מכירים את הפוליטיקה, הרי גם אם אתם מחליטים שעכשיו עובר תקציב חד-שנתי, אתם באמת תצליחו להעביר את הדבר הזה בזמן הקצר שנותר, להגיע להסכמות ביניכם? יש לזה פתרון. אם זה כך, ראש הממשלה צריך כבר להציג בתחילת השבוע הבא את התקציב. אני מאוד מקווה שבתחילת השבוע הבא יוצג התקציב, אני מקווה שזה בדיוק מה שיהיה, כתקציב חד-שנתי, אבל מעבר לכך, אם יוצג התקציב בשבוע הבא, גם יהיה לנו זמן להעביר אותו, או לחלופין לדחות את המועד של ההגשה בשבוע או בשבועיים בהתאם לצורך. בסוף הכל תלוי בידי כחול לבן וראש כחול לבן בני גנץ, בתקווה שהם יקבלו את ההסכמה, את ההחלטה יותר נכון, להעברת תקציב חד שנתי. ראש הממשלה נתניהו התבטא היום במליאה לגבי המחאות, גם כאן בראיון בערוץ 20, גם האמירות כלפי רעייתו. שאלה שלי, האם אנחנו נראה במוצאי שבת אולי הפגנה שתכפיל את עצמה בעקבות אותם אמירות, בעקבות התבטאויות, וגם, אתה יודע, תקשורת שבסופו של דבר... אמר היום במליאה יאיר לפיד שההפגנות הללו אלה הפגנות שנועדו להגיד לראש הממשלה שהחוזה פג, כך אמר יאיר לפיד. אני רוצה להזכיר ליאיר לפיד ש10,000 מפגינים ו20,000 מפגינים ואפילו 40,000 מפגינים אלה לא כמות מספקת כדי להגיד לראש הממשלה שהחוזה פג. הם צריכים משהו כמו 1,350,000 איש שהצביעו לליכוד כדי לבדוק אולי את האפשרות עם החוזה אז פג. אז המחאות שלא מייצגות את העם? הם לא מייצגות את העם, זו חבורת אנרכיסטים ברובה, למעט כמובן הפגנות שהיו של בעלי העסקים, זה הפגנות באמת לגיטימיות ואני יכול להבין אותם, אבל כשנדבר על ההפגנות של האנרכיסטים, הקריים מיניסטרים הללו, אלו הפגנות של אנשים שמונעים מסינה נגד נתניהו, זה הפגנות ממומנות שכל הגורמים שלא רוצים את נתניהו בשלטון בעצם מלבים את היצרים, ולכן אין טעם כל כך להתייחס אליהם. אני מאוד מקווה שבית המשפט העליון, כפי שקבע בזמנו בימיו של רבין, שיש גם פרופורציות להפגנות הללו, יקבע את אותו הדבר גם כלפי נתניהו, זה יהיה שוויון, איך אומרים, עקרון השוויון בבגץ אולי פתאום משתלט שם, זה יכול להיות מעניין מאוד. תראה, אם אנחנו מדברים על האלימות שאנחנו רואים שם, וגם במקרים רבים מהסרטונים שיוצאים שם היא הקפדה על, על ההנחיות, וראיתי גם, אתה יודע, מעצר במוצאי שבת מול ביתה של הנשיא החיות של תושבי דרום תל אביב בגלל גרפיטי על הרצפה, מה שנקרא השחטת פני מקרקעין, זה המשטרה טוענת, וליד בלפור אנחנו לא רואים כזה תפקוד של המשטרה. המשטרה לא עוצרת ליד בלפור אנשים, ליד מנוע של ראש הממשלה, כן, המחאות, בגלל עניין של, של השחטת פני מקרקעין. והגיע הזמן שהם יעשו את זה, כי הם לא רק משחיתים מקרקעין, משחיתים את המדשאות של האנשים, הם עושים את הצרכים שלהם בתוך בתים פרטיים ובכל מיני מקומות מוזרים. הם עושים רעש בלתי נסלח ובלתי ניתן להתמודדות, בטח השכנים שם שהם מאוד מאוד סובלים. הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד חמורים, צריך לעשות להם סוף. גם השנאה לנתניהו הכל כך גדולה של אותם אנשים לא יכולה להצדיק את ההתנהלות. אז מה, אבל זה אכיפה בררנית של המשטרה? אני לא רוצה להאשים כרגע את המשטרה. אני כן סומך על שר הביטחון, לפיתחון פנים אמיר אוחנה, שידע לדרוש מהמשטרה לעשות את העבודה בנושאים הללו. אני חושב שהוא יודע לדרוש מהם לעשות סדר, ואני מקווה מאוד שזה גם מה שיקרה. בסוף צריכים לזכור דבר אחד, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו רוצים לאפשר לאנשים להפגין, אבל לא באופן שהם עושים את זה, שהם מוכנים להדביק את כל מדינת ישראל במחלת הקורונה, כדי שהם יוכלו לממש את השנאה שלהם נתניהו. בעיניי זה עבר כל גבול. חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, תודה רבה. תודה רבה גם לך. שרה, אנחנו מחזירים את השידור אלייך. תודה יערה, עם הכותרת הזו שאנחנו קרובים לבחירות, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם עם סוף עצוב למאבק של מתפללי בית הכנסת הארבלים. אחרי 84 שנים בית הכנסת פונה היום, אנחנו ליווינו את ה... מאבק של המתפללים כאן בערוץ 20, ואיתנו באולפן אמנון רותם, ממתפללי בית הכנסת, הנכד של רב בית הכנסת. אני מבינה שאתה ממש חוזר משם עכשיו. נכון. מה היה? אנחנו, היה לנו יום עצוב מאוד היום. פינו את בית הכנסת, כולל ספרי התורה. ומה אני אגיד לך, כואב מאוד בלב. מה, אתה לקחת ספר תורה בעצמך? אני פיניתי ספר תורה שסבי זכרונו לברכה כתב אותו, ספר תורה קטן. הוא התבקש לכתוב ספר תורה שיתאים לחתני בר מצווה, כדי שלא יהיה להם כבד. אז הוא נענה לבקשה של אחת מנשות בית הכנסת,
וכתב את הספר עבור בית הכנסת עצמו. תחושות בטח קשות. ואני בקושי גדול הוצאתי אותו היום מבית הכנסת. כן, נזכיר למי שלא עקב אחר הסיפור, בית הכנסת בעצם נרכש על ידי יזם, והמבנה הזה אמור להרס ובמקומו לבנות בתי מגורים, וזהו מבנה שבעצם מיועד לשימור בגלל ההיסטוריה שלו. אז אולי רק בכמה מילים על ההיסטוריה. מה זה ארבלים? ארבלים זה עדה מהעיר ארביל, צפון עיראק בחבל הכורדים, שהקהילה עלתה לארץ בשנות ה-50 כולה. אין היום בארביל או בחבל הכורדים אפילו יהודי אחד. כל חיים הם ידעו שהשהות שלהם שם היא זמנית, יבוא יום וכולנו נחזור הביתה, וזה מה שקרה. ובית הכנסת הוקם לפני, אמרנו... ב-1936, על ידי מתפלל לבית הכנסת, הם אלה שערבבו את המלט ובנו את הבלוקים ואת האבנים, ושימרו אותו ממש במסירות נפש כל השנים האלה עד היום. ויש לכם מורשת במשפחה, אתה... אמרנו, הנכד של הרב בית הכנסת... חכם אברהם ברזני. חכם אברהם ברזני, והדודים שלך, נכון? יש שניים מדודיך נפלו במלחמות ישראל. משה ברזני, כן, הוא נהרג בתקופת המחתרת, הוא היה חבר לחי. מעולי הגרדום. נכון, הוא נתפס, ויחד עם חבר נוסף מהאצל, מאיר פיינשטיין, הם פוצצו את עצמם בתא הגרדום, לפני שהבריטים שרפו בהם את ידם. כן. ואח נוסף גם הוא נפל במסגרת שירותו. אח נוסף, יחזקאל, הוא צעיר ממשה, הוא נהרג כבר במסגרת הצבא ב-1956. והם שניהם, אני מניחה, התפללו שם גם. נכון, ושמותיהם רשומים עד היום על לוח הזיכרון של נופלי העדה. יש שם 16 כאלה. עשיתם הכל, פניתם לערכאות, פניתם לעירייה, לא הצלחתם. עד לבית דין גבוה לצדק הגיעו. ולא הצלחתם... לא הצליחו. למה? כי מה הייתה טענה מולכם? יש מצד אחד חוק יבש שלא מתחשב בכל הנתונים מסביב. מצד שני, בית הכנסת, כמו שציינת, הוא אתר לשימור. כך שגם אם היזם ירצה, אסור לו לפרק שם אפילו אבן אחת. והוא נשאר כמו עצם בגרון. זאת אומרת, גם אם הוא ירצה לבנות, הוא לא יכול להרוס את בית הכנסת. כך שאנחנו מלאי תקווה ובטוחים, ואנחנו גם נחזור לשם. אגב, מבחינה הלכתית, איך הורסים... אסור להרוס בית כנסת, אלא אם כן יש סיבה מאוד מיוחדת, וזה באישור של רבנים, אבל על סיבה כזאת אין סיבה להרוס בית כנסת. אז לא אמרתם נואש. ממש לא. אנחנו נמשיך להיאבק מצד אחד, ומצד שני אנחנו גם בטוחים שנחזור לשם. אמנון רותם ברזני. ברזני. תודה רבה. תודה רבה לכם. ואני מזמין כבר פה את צוות ערוץ 20, הנכבדים והנפלאים, לטקס שאנחנו נעשה. לחנוכה מחדש. לחנוכת בית המקדש, אגב, בית הכנסת. בית מקדש מעט. בית מקדש מעט, בוודאי, בוודאי. כן. ובינתיים, איך נמצאים ספרי התורה? איך תתפללו? הם הועברו לבית כנסת אחר, כולל הריהוט, וישמשו שם את מתפללי בית הכנסת. ואנחנו מקווים שבעזרת השם, כשנוכל לחזור חזרה, גם הריהוט וספרי התורה יחזרו. תודה רבה לך. טובה, ובשורות תודה טובות לכם. אנחנו עכשיו עם הרב מנחם בורשטיין, ראש מכון פועה לפוריות ורפואה. שלום. ערב שלום טוב. וברכה. מאוד מאוד שמח להיות איתכם, וגם לבשר שברוך השם יש הצלחה גדולה מאוד בכל מיני טיפולים חדשים ששמענו להם ממש ממש לאחרונה באיזה כינוס שהשתתפנו, ובזכות זה, אתמול נולד אחד הילדים לזוג שהרופאים כבר אמרו להם, מזמן לא יהיה לכם ילדים, ואני לא אוהב את הדבר הזה. אין כזה דבר היום במאה ה-21 שאומרים לזוג, אין לכם ילדים. כן, איפה אנחנו תופסים אותך, הרב בורשטיין? אנחנו היום בקמפיין מיוחד לצורך... אנחנו הכנסנו המון דברים חדשים, אנחנו למשל, אחד הדברים מבחינה הלכתית, שדברים צנועים, צריכה לדבר אישה אל אישה, ולא רב שיהיה כמה שגדול שיהיה, אנחנו צריכים שאישה תענה על הדברים האלו, והיום יש נשים חכמות מאוד, והן עוברות קורס מיוחד במכון, ואנחנו מתחילים ממענה, שכל הדברים שהצניעות יפה להם, אז... עונה אישה אל אישה. אז אתם יצאתם בקמפיין בעצם לגיוס תרומות כדי להפעיל את הזרועות השונים של מכון פועה לפוריות ורפואה,
כשמסתכלים על הפעילות של המכון, שאגב, כמה זמן קיים? אנחנו מעל 30 שנה כבר, שזכינו... אתה סופר תינוקות? אני אגיד לך את האמת, קשה לספור, כי אני לא יודע מה זה נקרא. מישהו שעזרתי לו בחמש טלפונים, זה נקרא תינוק שלי או לא, אז מה שספרנו זה רק את התיקים. זאת אומרת, מה שמישהו שעזרנו לו כמעט ממעלה משנה, אז אני קצת מתבייש להגיד, אבל לערוץ 20 אני מוכן לעשות את זה, וזה מעל 100,000 ילדים. מדהים, באמת, מדהים. כן ירבו. מה הדבר הגדול, החלום הגדול שלך? אם אני נותנת לך עכשיו כמה כסף שצריך? אני חולם שאדם, לכל אחד יהיה ילד, וכמה ילדים שהוא רוצה. ובלי הגבלות ובלי דברים. Mm-hmm. וגם אם אישה מתחתנת בגיל 35-40, מגיע לילדים. ולכן אנחנו... את רואה עכשיו כולם זה כי הגענו ליעד, אבל זה עוד כלום. אני אגיד לך את האמת, שכל אחד, את יודעת שאומרים שכשמשלימים מניין, יש תשעה, אומרים שהעשירי יש לו זכות מיוחדת. אז כל מי בשעה הקרובה, שעה וחמש דקות, יתרום למכון פועה, יש לו זכות מיוחדת. אין מלאכה נעשית, אלא על שם גומרה. הרב בורשטיין, תודה רבה לך. תודה לכם, ושיהיה הרבה הרבה ברכה והצלחה, ותמשיכו לעשות דברים יפים שאני תמיד שומע מערוץ 20. תודה רבה. אמן, תודה רבה. זהו, עם הבשורות הטובות האלה סיימנו את המהדורה המרכזית. מאחלים לכם מכאן, ערב טוב, ט"ו באב שמח, להתראות.